הם התחילו לקרוא לה אפריקנרית. אפריקנרית? כן. אומייגאד, אפריקנרית. זה גזעני. זה גזעני. זה גזעני ברמות. ב-2026. היי אייל. היי אגר, מה שלומך? בסדר, מה שלומך? אני מתרגש ברמות, יש לנו פרק מיוחד ברמות היום, אבל קודם כל נתחיל בפתיח שלנו. ברוכים השבים ל-15%. הפודקאסט שבו אנחנו חושפים את מאחורי הקלעים של חיי המלצרים, כל הסיטואציות הכי הזויות, הלקוחות הבלתי נשכחים, וכל מה שאתם לא יכולים לראות כלקוחות. אני אימא לצמרמורת. אנחנו ממש מתרגשים לפרק של היום. זה פרק שחיכינו לעשות הרבה זמן, ובואו נגיד את הנושא שלנו היום. זה תסמונת האחמש. אני לא מנסה להתאים אותך, אני לא מנסה לעמוד בקצב, זה לא עובד אף פעם. קיצור, אז היום אנחנו נתרכז בתסמונת האחמש, נושא שיש לנו מפה ועד הודעה חדשה לדבר עליו, ואייל, תתחיל. אני רוצה שנתחיל כזה בקצת, כאילו איך היית מגדירה אחמש טוב? כי יש פה המון אחמשים מבולבלים, שכנראה צופים בזה. אחמש טוב זה... אחמש טוב בעיניי, זה אחמש שנותן לך, אגב, זה תפקידו של האחמש בשורה התחתונה. וכל אחמש שלא נותן לך, אגב, בתור מלצר, אלא אם כן עשית משהו שבאמת מצריך כאילו משהו חמור וזה, אז כל עוד זה, האחמש הוא שם כדי לגבות אותך, כדי לעזור לך, כדי לראות את מה שאתה לא רואה, ולעזור לך איפה שהוא יכול. זהו, לראות את מה שאתה לא רואה, זה כאילו החלק הכי חשוב. אתה כולך בלחץ שלך, יש לך כזה רשימה של משימות, כאילו אתה יודע מה אתה צריך לעשות, אבל יש דברים שמתפספסים, איזה מלצר, איזה לקוח שמרים את היד שלו, או מנה שמתעכבת קצת. מלצר צריך להיות על זה, מלצר, לא אחמש, אחמור, וואו, שבוע טוב. אחמש צריך באמת להיות על זה, ובאמת, כאילו כל הזמן להיות על הטאבלט, ובאמת לראות מה קורה כאילו במסעדה, דברים שמלצרים לא תמיד מספיקים לראות. אבל לגבי הנקודה של הגב, וואו, כאילו, הייתה איזו סיטואציה בבר שעבדתי בו, שכאילו, אחד המלצרים שהוא חבר טוב שלי, הוא נסיך, הוא רגיש כזה, הוא מתוק בטירוף, מזל דגים. מזל דגים? הוא הגיע לאיזה שולחן, והבחור הזה הזמין סטייק, סבבה? והוא שואל אותו מה מידת העשייה, וזה הוא אומר medium well. וכדאי שזה יהיה medium well, אחרת אתה מקבל את זה לפרצוף. העצבים בגוף עולים. הבן אדם בא לאחמשית, אומר לה כאילו, תקשיבי, זה כלום. לא עשה עם זה כלום. איך נותנים לבן אדם כזה לשבת במסעדה אחרי שהוא מאיים על המלצר שלך? וואי, אני שונאת את זה, באמת. זה כזה הזוי. זה הבסיס, כאילו, זה הבסיס. הבסיס של הבסיס, או זה נגיד... לדאוג למלצרים שלך, זה אמור להיות הדבר הראשון, אם לקוח מדבר אליך מסריח, אז אתה מצפה שאם אתה בא לאחמש ואומר לו את זה, אז שהוא יעשה עם זה משהו. כמו הסיפור שסיפרתי עם הטיימר, הבן אדם בא והעמיד אותה במקום, אמר לה לעוף מפה, זה לא לקוחות שאנחנו רוצים במקום. אם אתה מכבד את המלצרים שלך, כאילו, תן להם את הגב, נגיד, אפילו לא רק מלצרים. החברה הכי טובה שלי היא מארחת, יעלי, I love you. היא הודית, היא לא אתיופית, אבל כולם חושבים שהיא אתיופית. והיה איזה שולחן של, כאילו, שני אנשים לבנים, שבאו, והיא בדיוק הייתה בטלפון, היא כאילו סוגרת שולחנות, דברים כאלה וזה. והם כזה, היי, כאילו, כל הזמן מתעצבנים. אמרת להם, שנייה, אני בטלפון, כאילו, אני כבר איתכם. אז אחת המלצריות אמרה, טוב, אני אושיב אותם, אני כאילו אדאג לזה, הכל בסדר וזה. ואז היא באה לחברה הכי טובה שלי, ואמרת לה, תקשיבי, כאילו בדיוק האחמשית לקחה אותם בעצמה. תקשיבי, את לא מבינה מה הם אמרו עלייך, וכזה, מה אמרו עליי? הלו. לא אמרה לה, אני אגיד לך אחר כך שהם ילכו, היא כזה, כולה, אני לא יושב, כאילו מה? קיצור, מה מסתבר? נו. הם התחילו לקרוא לה אפריקנרית וכללות. אפריקנרית? כן. אומייגאד. ברוסית, כאילו, התחילו להגיד לה דברים גזעניים ברמות. עכשיו, אחותי, המנהלת לא הושיבה אותם ושומעת את כל הדברים האלה, הם אומרים את זה לה. יו. ואת מושיבה אותם, כאילו, הכל בסדר כזה, כן, אני מבינה, כאילו, הכל... מה? אפריקנרית. והאחמשים, זה לא אמרו כלום? אף אחד לא עשה כלום עם זה. משוגע בעיניי. כאילו... לא, זה גם כאילו, זה גזעני. זה גזעני ברמות. זה גזעני ברמות, למה שאתה... ב-2026. כאילו, יש לך את הכוח במסעדה, כאילו, לטפל את הלקוחות, כאילו, עם כל הכבוד, אתה גם לא מושפע מהטיפים. אני חושבת שיש הרבה אחמשים, שאיכשהו התגלגלו לעולם המלצרות, לא שזה כזה קשה, ושהם פשוט, זה המקום שלהם, שהם פעם ראשונה קיבלו כוח, והם קיבלו כזה איזשהו סמכות לידיים, מי שישמע כאילו מי אתם,
ויש הרבה פשוט אנשים שמנצלים את זה, ושהם כאילו... וואו. זה כמו נקמת היורמים, כאילו. זה אנשים שהיו חנונים כזה בבית ספר, או באמת, וזה שהתעללו תמיד בהם אלה. בתיכון או בצבא, ואז הם קיבלו קצת כוח לידיים, והם משתמשים בו כאילו לרעה. זה קורה מלא במסעדות, זה אנשים גם שאתה רואה את זה עליהם, אתה רואה איך הם מתנהגים, כאילו... גם אני, כאילו, כשהיה איזושהי מסעדה שהייתי בחמשית, אחרי שהייתי הרבה זמן מלצרית שם, וכאילו, חוץ מאנשים ספציפיים שבאמת הגיע להם, כאילו, שבאמת זה, אז הייתי סבבה, אני מרגישה שהייתי בסדר, כאילו, נתתי גב כשהיה צריך, היה לי קטעים, כן? אני לא אומרת, היה לי קטעים, אבל אני הרגשתי שהתפקיד שלי זה היה לגבות את המלצרים, בשביל זה אני שם, בשביל לעזור, ואם צריך, אם יש עכשיו פיק, אני יוצאת למלצר, ואני כאילו... קיצר, יש פשוט הרבה אחמ"שים שעולים על עץ כזה, שהם... בדרך כלל זה קורה לאנשים איפה אתה רואה את זה? אתה רואה את זה בעיקר שיש מלצרים שעובדים איתך תקופה ארוכה, והם חברים שלך, ואז יש להם קטע כזה שפתאום הם משתדרגים, ולוקחים אותם להיות אחמ"שים, ופתאום הם הופכים למין אויבים, ופתאום הם כזה מתייחסים אליך אחרת, ובוא'נה, היינו חברים עד לפני רגע, כאילו, מה קרה פתאום? כאילו, מה זה? פתאום הם משתנים, והם כאילו... מסתכלים עליך מגבוה, מדברים אליך לא יפה פתאום, אומרים לך מה לעשות, שומרים עליך דיסטנס, וכאילו, וואלה, עד עכשיו היינו חברים, כאילו, מה הקטע? מה אתה פתאום, מה אתה עף? כל מיני דברים כאלה. לגמרי, כאילו, הסיטואציות, כאילו, מה שאמרת על נקמת היורמים זה הכי נכון, כי כאילו, הם מקבלים המון לחץ מההנהלה לתפעל את האירוע, כי ההנהלה, כאילו, אם יש משהו במנהלים ישראלים, הם לא אוהבים לצאת פריירים. הם לא משלמים לך, כן? כאילו, בוא נהיה אמיתי, הם לא משלמים לך. אבל אין מצב שאתה תעבוד על הכסף שלהם, שהם לא משלמים. כאילו, זו סיטואציה כזאת הזויה, אתה לא משלם לי... אוקיי, פה זה דעה שאני לא יודע כמה היא פופולרית או לא פופולרית, אבל אם הכסף שלי נמדד בכמה אנשים יש במסעדה, אם המסעדה ריקה ואתה מנפיץ עליי פה משימות, אתה מבולבל. כי אני לא מרוויח כסף ואני לא עובד בחינם לאו. נכון. כיף, אני לא עכשיו אעביר סחבה. 70, ואלה שעבדו איתי בבר יודעים בדיוק על מה אני מדבר. אנחנו סננו את הסחבה הזאת. אתה לא אומר לי להעביר סחבה, את 7 פעמים כי אין משהו אחר לעשות. זה שאני עומד עכשיו, זה שורף להם לראות אותך עומד ולא עושה כלום כשאין עבודה. על מה? זה לא כסף שיוצא לך מהכיס שלך? מה אכפת לך, כאילו? מה זה אכפת לך? לא מצליח, אבל ספציפית לגבי הנקמת היורמים, זה כאילו אנשים שהם מקבלים מלא לחץ מהזה, והם מנסים לרצות את ההנהלה. הם לא מנסים להיות כאילו, תקשיב, זה לא ככה, אין עבודה כרגע, אין סיבה שהם יעשו את כל הדברים האלה. או למה אנחנו נותנים להם את האנשים המוזרים האלה, או למה הם לא נותנים לנו גב. כן. ואתם הייתם פה לפני שנייה. יש לי משהו להגיד על מישהו שהיה מלצר איתי, כאילו, היינו חברים, וכאילו הוא היה חלק מהחבורה כזה של המלצרים, ואז הוא נהיה אחד מהמנהלים, והוא זה שכאילו לימד אותי איך כזה... איך להשיג את הסיגריות, את ההפסקת סיגריות בפלור, כאילו באמצע פיק, כאילו תעשי לנו טוטוריאל. כאילו נגיד, הוא תמיד היה אומר לי כזה, בואי נברח רגע לסיגריה, הוא היה ותיק, הוא היה זה, הוא אמר לי, בואי נברח רגע לסיגריה, בואי זה עכשיו נגיד זמן טוב לצאת, כשהייתי חדשה. ואז כשהוא כאילו נהיה מנהל, אחמ"ש, אז הייתי נגיד מבקש סיגריה, ותמיד היה מביא לי כאילו כשהייתי רוצה, כאילו, כי אנחנו חברים, אבל אז כשהוא נהיה פזם בניהול, אז היה איזה יום אחד, שכנראה הוא היה עצבני או משהו, לא יודעת מה, ואני באה אליו ואני אומרת לו, יש מצב שאני אצא ל5 דקות, כאילו האזור שלי די ריק וזה, הוא אומר לי, ממתי אנחנו מעשנים באמצע משמרת? והייתי כזה, סליחה, אני ואתה היינו בורחים לסיגריות בחוץ בזמן כאילו פיקים, על מה אתה מדבר? מה? כאילו מה אתה ממציא? אמרתי לו, לא הבנתי, כאילו, מה זאת אומרת, למה, ממתי לא? אתה אומר את זה לי, אני פה 2, כאילו, למה? אז הוא אומר לי, טוב, את כאילו ממש צריכה, בסדר, אבל חד פעמי. הסתכלתי עליו, אמרתי לו, זה ממש לא חד פעמי. כשאני ארצה סיגריה, אני יודעת מתי לבקש, אני יודעת את הזמנים, אני יודעת מתי זה סבבה ומתי לא, ואם אני מבקשת סיגריה ואני צריכה את זה, אתה תתן לי אותה, ואם לא, אני פשוט אלך במשמרת. וכאילו, לא הלכתי, ברור, כאילו, זהו, הוא הסכים לי ללכת, אבל כאילו, לא מבינה את הקטע, כאילו, אתה עד לפני כאילו חצי שנה, אתה היית בדיוק באותו מצב שלי, אתה היית בורח לסיגריות מאחורה, כאילו, על מה... אין לנו, ממתי יש סיגריות? די, חיים, לא להמציא, כאילו, באמת, לא עליי. סתם, זה קטעים כאילו מעצבנים כאלה, שאתה אומר, כאילו, רק בגלל שאתה מנהל עכשיו, טוב, בסדר, תהנה. ביי, ברמות. אני כאילו... זה פשוט מתסכל. כן. כאילו, אחותי, אנחנו מלצרנו ביחד במשך תקופה. מה את כאילו מתהפכת עליי? כאילו,
יש הרבה פעמים שאנשים כאלה, שהם פשוט אנשים אולי רעים מטבעם, כאילו לא ספציפית הבחור שאת מדברת עליו, אבל כאילו סיטואציות שאני הייתי בהן זה, כאילו, למה אנחנו עובדים כל כך קשה שזה באמת ירגיש כמו שתי מחנות נפרדים? כן, למה זה תמיד כזה האחמ"שים נגד המלצרים? למה זה לא, למה אתם לא... ואני לא אומרת, זה לא כולם ככה. באמת, הייתה לי נגיד אחמ"שית שהיא כבר לא עובדת איתי ואני ממש, וחבל, אני ממש אהבתי אותה, שבאמת, תמיד, לא משנה, כאילו, היא הייתה גם ביץ' כזאת, בקטע טוב אני אומרת, כאילו, תמיד היה, נגיד, אז פעם אחת שלקוח דיבר אליי כזה מסריח, ממש אבל, כאילו, אני לא יכולה לסגור שוברים אצלנו, אסור לסגור שובר, נכון. זה אחמ"ש סוגר שובר. ואני מסבירה לו את זה, ואז הוא התחיל לצעוק עליי, לא, עכשיו אני רוצה שתסגרי, עכשיו אני רוצה שתסגרי. אני אומרת לו, שנייה, אבל אני לא יכולה לעשות את זה, זה האחמ"שית שלי, אני פיזית, אסור לי לעשות את זה. כן. לא מעניין אותי, לא זה. אמרתי לה, כאילו, איך הוא דיבר אליי? היא באה אליו בשיאה, כאילו, וואי, למה זה כיף לראות? היא פשוט אומרת לו, לא הבנתי, למה אתה מדבר ככה על המלצרית שלי? לא, אתה רוצה שאני לא אאשר לך את השובר הזה? כאילו, בא לך לשלם על זה? בוא, לא, כאילו, אם יש לך בעיה, בוא תדבר איתי, אני האחמ"שית, אני הזה, יש לך בעיה? לא לצאת על המלצריות שלי, כאילו, אחי הייתה כזאת בעדנו וזה, וכאילו, וואי, מה זה אהבתי אותה על זה? זה היה כיף לעבוד איתה, באמת. וואי, באותה סיטואציה עכשיו, האחמ"שית שלי עכשיו, יש רק אחמ"שית אחת, לא באמת היה תפקיד של אחמ"ש במקום החדש שאני עובד בו, אבל כזה התחילו להכניס אותה קצת יותר, כאילו להיות כאילו דמות פעילה. אני בדקתי את השעון, הכל טוב, אני אדאג לנו. והיא באמת כאילו הכימי שלנו, נגיד, אחרי כמה משמרות שהייתי, כזה הוסיפה אותי לקבוצה של הבנות, וזה, וכזה יציאות, וכאילו, היא מושלמת ברמות. גם כיף לעשות איתך צחוקים ודברים כאלה, זה כאילו, כיף לי ברמות שם. כן, זה כיף. הבעיה המבאסת, שבאמת, וחבל, פשוט בודדים עם כאלה. הרוב, מה לעשות? ברוב המסעדות שעבדתי בהן, אחמ"שים זה עם. זה פשוט עם. זה עם. יש... רובם לא... עם רובם פחות כיף, באמת. כאילו, רובם באמת לא כאלה כיפים, אבל יש כאלה שכאילו לוקחים את זה... צעד אחד... לקיצון. קדימה, כן. לקיצון אחותי, כאילו... יש קיצונים. אני רוצה... יש לי סיפור. הסיפור. הסיפור שלשמו... יש לך עוד משהו להגיד לפני? כי זה סיפור ארוך. לא. אני מתרגש כולי לשמוע את הסיפור. אז היה... אני חייבת להמציא לו שם בדוי. יעקב? לא? ארדי, יעקב זה השם שלו. אוקיי, אנחנו נגנוז. היה אחמ"ש, נקרא לו שומע. שומע זה השם שלנו. היה אחמ"ש שהגיע אלינו למסעדה. הוא הגיע ישר להיות אחמ"ש. כמו מרי פופינס כזה, נחת מהתקרה אחותי. ממש. אצלנו בדרך כלל אחמ"שים זה מלצרים שהם טובים, ומחמשים אותם עם הזמן, אחרי שהם, כאילו, שיש להם ותק. והוא ספציפית לא, הוא הגיע ישר להיות אחמ"ש, ותסמונת האחמ"ש נכתב עליו, כי הוא באמת, הוא בא עם אף למעלה מהרגע הראשון, באמת, במשמרת הראשונה כבר הספקתי לריב איתו. עכשיו, הייתי עוד יחסית חדשה שם, הייתי איזה 4 חודשים במסעדה, והמשמרת הראשונה שלנו לא נגמרה טוב, בוא נגיד ככה. ואני אקריא את ההודעה ששלחתי בסוף המשמרת למנהל שלי. בסוף המשמרת אני פשוט הורדתי אצבע והלכתי באמצע הסגירה. וזה משהו שבחיים לא עשיתי, זאת הפעם היחידה אי פעם שעשיתי דבר כזה. אני עובדת שם 2, זה לא קרה, ואני עכשיו אקריא את ההודעה ששלחתי לו, למנהל שלי, בסוף המשמרת. אז ככה. רגע, שיט. אני נראה לי יכול לדקלם אותה באמא שלי. זה טוען. שנייה. לא. אוקיי, נמצא את זה בוואטסאפ, שנייה. אנחנו נחתוך את זה, אין ברירה. את הקטע הזה. כן. סליחה. I'm so sorry. תתחיל להכין את זה מראש. אוקיי. טוב, אז ההודעה היא כזאת. מצטערת על השעה. כמו שאתה יודע, מעולם לא היה לי טאקל או בעיה עם אף אחד מהצוות. אני תמיד בטוב עם כולם ואוהבת את כולם ובאה באווירה טובה. תמיד מנסה לעזור ונותנת מעצמי. היום מבחינתי נחצה גבול עם... שומע. הצורה שהוא מדבר אליי היא מזלזלת ומעליבה. במשך כל המשמרת הוא קרא לי נועה, למרות שתיקנתי אותו המון פעמים. בהתחלה זה היה בציניות, בהמשך כבר ביקשתי ממנו להפסיק. הוא המשיך בהתרסה לקרוא לי נועה וזאתי, זה היה משפיל ולא נעים. בכל פעם שהוא ראה אותי עוברת לידו, הוא דאג להגיד, יאללה תפני כבר, או קדימה תעבדי. למרות שאני באמצע לפנות ולעבוד, ולא נחתי לרגע. הרגשתי את זה במהלך כל המשמרת, זה כבר נהיה אישי כלפיי וניסיתי להתעלם.
בסוף המשמרת כבר לא הצלחתי להתעלם מהסגנון דיבור הזה. אני לא מעריכה אנשים שמנצלים את המעמד הניהולי שלהם כדי לדבר בצורה לא נעימה לעובדים. זו פעם ראשונה שאני נתקלת בסגנון כזה מצד אחמ"ש במקום שאני עובדת בו. נפגעתי מאוד, לילה טוב וסליחה על ההפרעה. שלח לי בוקר טוב, מברר מולו וזה. קוקוריקו בוקר טוב. ומה שקרה שם בעיקרון זה, הבן אדם, לא יודעת, הוא בא ברע מההתחלה, הוא פשוט, הוא לא אהב אותי, או לא יודעת מה, הוא פשוט דיבר מסריח לכולם בדיעבד. ופשוט כל המשמרת, אני עוברת לידו עם ערימה כזאת של צלחות, הבן אדם אומר לי, יאללה, לפנות. בזמן שהוא בטלפון רואה טיקטוקים, סבבה? לא עוזר בשיט, לא מסתכל על הפלור. אנחנו קורסים בפלור, במרפסת, לא משנה. אנחנו קורסים, והבן אדם לא מעניין אותו. סבבה? טוב, עכשיו באיזה שלב אמרתי לו, יש מצב, תעזור לנו אולי, יש מצב זה. לא, הבן אדם פשוט מתעלם לחלוטין, ופשוט זורק הערות מעצבנות, כאילו, יאללה, תפני כבר, יאללה, זה, כל מיני דברים כאלה. בכוונה קורא לי נועה, למרות שתיקנתי אותו כל הזה. פשוט היה בלתי נסבל. בסוף המשמרת, ויש לציין שהייתי קצת שיכורה, סבבה? וזה חשוב. הייתי קצת שיכורה. ובסוף המשמרת אנחנו כבר כזה עושים צחוקים לקראת הסגירה, אני הייתי אמורה לסגור. אני ועוד 3 אנשים, שזה אומר שהמשמרת באמת קשוחה. ויש תינופת על הרצפה בקטע, כאילו ממש ממש מוגזם, היה איזה ערב מיוחד במסעדה. אוקיי. אני לא אגיד איזה ערב, כי זה... ואז הוא בא אליי, אומר לי, שומעת, יאללה, בואי, תתחיל לטאטא פה את הרצפה. אני אומרת לו, למה ככה אבל, כאילו, למה בטון הזה? למה אתה אומר את זה בצורה הזאת? אתה יכול לבקש גם בצורה נורמלית, שאת גם לא צריכה, כי את לא סוגרת, כן, כאילו. אני לא זוכרת אם הייתי סגירה או לא, לא זוכרת מה שם. את לא הייתי סגירה, אני זוכר. אוקיי, יפה. אז לא הייתי סגירה, והוא אומר לי, יאללה, תתחיל לטאטא פה. עכשיו סבבה, אם הוא היה מבקש נורמלי, הייתי מטאטא והכל סבבה. אמרתי לו, אבל למה ככה? ואז הוא אומר לי, מה זה למה ככה? תתחיל לטאטא את הרצפה. אני אומרת לו, תמשיך לדבר אליי ככה, ואני פשוט יורדת במשמרת. אני לא אטאטא את הרצפה כשאתה מדבר אליי בצורה הזאת. יש דרך לבקש דברים, ואתה לא תפנה אליי ככה. ואז הוא אומר לי, וואלה, אני רוצה לראות שיורד ממשמרת. אמרתי לו, אין שום בעיה. הלכתי, הורדתי אצבע והלכתי. סבבה? כיף. אני עצבנית כבר וזה. אני יושבת בחוץ במרפסת, הלכתי לעשן סיגריה. חיכיתי כאילו שיבואו לקחת אותי. טוב, אני רואה, עכשיו אני הייתי בטלפון, דיברתי עם נוגה או משהו, לא יודעת. בטלפון, ואז הוא בא, פותח את הדלת של המרפסת, ואומר לי, את השם של המנהל, אומר לי, המנהל אומר שתתפני מהמסעדה. אמרתי לו, עכשיו, ברור לי שהוא לא אמר דבר כזה, כן? אמרתי לו, אוקיי, והלכתי הביתה, והייתי כזה מוגזם. ואז שלחתי את ההודעה הזאת. אחר כך הבנתי בדיעבד שעוד אנשים שלחו באותו יום עליו עוד איזה 8 הודעות נפרדות למנהל, והיה ממש ממש בלגן, כאילו מטורף. וכולם כבר עצבנים עליו, עכשיו זה פעם שנייה שאני פוגשת את הבן אדם, כן? וכאילו, אין לי שום דעה קדומה עליו, אף אחד לא אמר לי עליו כלום. וכולם באותה סיטואציה, כולם ככה כאילו, אוקיי? ואז היה עוד כל מיני קטעים עם... הבנתי שגם, בדיעבד הבנתי גם שהמנהל לא סבל אותו בכלל, אוקיי? נגיד היה קטע שהיה בריף כזה, שכולם עומדים במעגל כזה, והמנהל שלנו מסביר על איזה ערב, והוא אומר כל מיני... הוא כאילו נכנס לו כזה בדברים, כאילו המנהל מסביר על הבריף, והחמ"ש עומד לידו ואומר, אני רק רוצה להוסיף, וקוטע אותו כאילו בדיבור. באיזשהו שלב הוא יסתכל עליו ואומר לו, שומע? תודה רבה על התוספות, אבל סיימנו כאן. והוא כאילו כזה, אתה יכול ללכת. הבן אדם לא קולט את הסיטואציה, ממשיך. עכשיו אני רואה אותו מתעצבן, את המנהל, כאילו. ואז היה עוד כל מיני... לבריאות. היה עוד כל מיני קטעים. שנגיד היה איזה יום אחד שאני רואה אותו במרפסת, יושב באיזה סוג של שיחת נזיפה עם עוד איזה אחמ"ש, ואני רואה שהם מתעצבנים עליו, ובאיזשהו שלב הוא רצה להמשיך לדבר, ואני בטעות שמעתי את כל זה, כי בדיוק עברתי שם, ואני רואה אותו מדבר עם המנהל השני. למה הם עושים את השיחות האלה בפלור? לא בפלור, זה היה בחוץ דווקא, במקרה הייתי שם. ואז כאילו אמרו לי, איך לעשות שם משהו, ואני, כולי לא נעים לי, ואני שמעת את השיחה מהצד, ואני אומרת לו, והוא אומר לו, שומע, אני רוצה להמשיך לדבר עם המנהל. כאילו, הוא רומז לו לקום מהשיחה, והוא לא קם. אומר לו, שומע, אנחנו צריכים להמשיך את השיחה. הוא אומר, תמשיכו. אומר לו, לא, תלך. כאילו, אני שומעת, תלך, קום ותלך מפה. כאילו, והוא לא מבין. ביי פמפקין. ממש פשוט, בן אדם חוסר מודעות, כאילו, גם היה בא, נגיד, פעם אחת הוא בא למערכות, לאחת המערכות, חברה שלי, אמר לה, תגידי, מה את עושה בחיים עוד חוץ מלארח? אז היא אומרת לו, אני סטודנטית ואני מארחת פה, כאילו, מה זה השאלה הזאת? ואז הוא אומר לה, לא יודע, נשמע שאין לך כל כך חיים, משהו כזה.
לא יודעת, 27, 8, משהו כזה. אחמש, בן 27. בלי להעליב. ואז הוא אומר לה, גם אני עובד פה, גם אני לומד בעצמאית, גם יש לי עסק, גם אני יוצא עם חברים. היה לו מאוד חשוב לציין שהוא יוצא עם חברים. כאילו הבן אדם קם בבוקר כמה ואומר... חסר חברים אתה צריך לציין שאתה יוצא עם חברים. אחותי, הבן אדם קם בבוקר ואומר, אני אעשה טרור בכל החזיתות. אני אקם בבוקר ואני אהפוך את זה לבעיה של כולם מסביבי. הוא פשוט ממש ככה, ממש ככה. הבן אדם החליט לפתוח פינות עם כל בן אדם. עכשיו, לאט לאט אנשים כבר נהיה סטיקרים עליו. לא. בטח, כן, היה סטיקר עליו. לא משנה. היינו מדברים עליו הרבה בין המלצרים, וכאילו, וזה כבר נהיה בדיחה, כאילו זה באמת נהיה בדיחה, עד שכבר באמת זה נהיה בלתי נסבל ברמות הכי קשות, ודי חיפשו על מה להעיף אותו, כדי שהוא יעשה משהו מספיק לא חוקי, ואז זה, ומצאו כמובן. היה קטע רגע, אוקיי. נראה לי את זה לא שמעתי. נכון, אתה לא שמעת את איך העיפו אותו. אוקיי. היה קטע שהברמנים, הוא היה מבקש להכין לו קוקטיילים במשמרת, אוקיי? עכשיו זה בסדר, מותר לברמנים, מותר לחמשים לשתות במשמרת, כן. גם לנו, כאילו, הכל טוב. והוא ביקש מהברמנים כל הזמן להכין לו קוקטיילים. עכשיו, אצלנו מי שרוצה קוקטייל צריך להדפיס אותו, סבבה? מה הבעיה? שהם היו רואים את ההדפסה של הקוקטייל, והיו רואים לאיזה אחמש זה מיועד, והם לא היו מכינים לו, כי וואלה, לא מגיע לו. וכאילו, למה שהם יכינו לו? אתה מדבר לכולם מסריח. למה שמישהו יכין לך? כן. ואז באיזשהו שלב הוא קלט את זה, הוא קלט שלא מכינים לו, ומה הוא עשה? הוא הדפיס את הקוקטייל שלו על שולחן אירוע, וכאילו שזה כאילו אמור לצאת לאירוע, ואז הוא מחק את זה. הוא כאילו מחק את זה. וזה כאילו הדבר הכי קטן, זה כאילו לא חוקי, כי זה כאילו אתה רושם את זה על שולחן של אירוע ואז מוחק, זה כאילו לא הודפס, זה כאילו זה לא קיים. ואז תפסו אותו, הבינו שזה כאילו הוא הדפיס ומחק, ואז אמרו, אוקיי, כאילו על זה אנחנו מעיפים אותו, על זה שהוא כאילו גונב קוקטיילים, ומה שעשו, הם רשמו, זה היה ממש מגעיל, הם רשמו, יש עוד איזה מלצר שבדיוק קידמו אותו להיות אחמש, אז רשמו, מזל טוב לככה וככה בקבוצה, שומע. שהולך להיות אחמש מככה וככה, וכאילו הודעה כזה ארוכה כזה עליו, אבל כל הכבוד לו, ובסוף, בקטן, הוא רשם, ותודה רבה לשומע. יפה, תודה. ותודה רבה לשומע, והוא לא ימשיך איתנו יותר. ואז, ההודעות בקבוצה, כולם מפרגנים לאחמש החדש, כולם אומרים לו כל הכבוד, בהצלחה, מזל טוב, וכולם מתעלמים. דממת אלחוט. דממת אלחוט לגבי הפיטורים של... בקבוצה הספציפית הזאת. כן, בקבוצה של כל המלצרים והמנהלים, כולם כזה מפרגנים לאחמש החדש, ואף אחד לא מגיב מילה על זה שפיטרו אותו. כאילו, כמה כולם לא יכלו לסבול אותו יותר, וכמה כולם שמחו, כאילו, ברמה של שאף אחד לא רשם לו כלום על זה שהוא עוזב. ואז הוציאו אותו מהקבוצה. וואו, זה פשוט זה כאילו, זה מפחיד, כי מצד אחד זה כזה מרגיש מאוד כזה בריוני וזה, אבל אני הייתי בסיטואציה הזאת, אני יודע בדיוק על מה את מדברת, אני מכיר את הסוג האנשים הזה. וואי, אייל, ואתה... הם עושים הכל כדי, כאילו, כדי שאנשים פשוט לא ירצו להיות בקרבתם, ואני לא מצליח להבין את זה. כאילו, מה? למה? כאילו, אחותי, אני גם בתור מלצר ותיק הייתי נחשב המאמה תרזה של המלצרים במקומות מסוימים. וואי, כאילו, ממש. הייתי דואג לאנשים כל הזמן. איך את בתור הבן אדם עם הכי הרבה כוח והכי הרבה ותק במקום, עושה הכל כדי שמלצרים יסבלו תחתייך. ואז את מתבחיינת על כאילו, אני יודעת את השיחות, אני יודעת את... את גורמת לזה. וואי, ממש. את גורמת לזה, ואת יודעת בדיוק על מה אני מדבר. אני יודעת בדיוק על מה אתה והלוואי והיה לנו זמן מדבר. עכשיו לדבר על הדבר הזה, כאילו זה פרק שלם אחותי. אז אתה יודע מה? אנחנו נעשה חלק ב'. כן, כן. אוקיי. לא, זה... אין מה לעשות. אני לא נגד. הסיפור הזה, זה... זה הכי הזוי שקרה לי בחיים הסיפור שלי. הוא מאוד ארוך והוא מאוד מטורף. והוא שווה את זה. והוא שווה את זה, והוא מצריך פרק שלם, ואנחנו נעשה לזה חלק ב', כי אין, זה חייב את זה. אוקיי. חייב להקדיש לסיפור שלך פרק שלם. את כאילו השטן הקטן הזה שיושב לי על הכתף באמא שלי. אבל בסדר, כאילו, אני חושב ששנינו ידענו שזה יגיע בסופו של דבר. זה באמת סיטואציה פשוט מפחידה. אתם שמעתם כזה בכמה פרקים כזה, אחמשית, המנהלת פלור, כאילו, המון סיפורים הזויים שכבר סיפרתי, הם די על אותו בן אדם, אבל אני חושב שכאילו כן צריך
לתת את כל הקונטקסט. כן, אנחנו נקדיש לזה פרק שלם. זה סאגה בחיים שלי. זה כאילו בן זה אדם... עידן. זה עידן. זה בן אדם שהפך את המקום שהייתי קורא לו בית, כי זה באמת מזעזע, אבל... כאילו היא גם הסיבה שאתה התפטרת. היא גם הסיבה שחזרתי לאשקלון לעבוד שם. כאילו, זה היה מין געגוע כזה של נוסטלגיה, והיא פשוט שחטה אותי. אוקיי, אנחנו נדבר על כל זה בפרק הבא. מייגאד. ועד אז, אנחנו רוצים שאם יש לכם איזה סיפורים מעניינים, דברים שבא לכם שנדבר עליהם, משהו שאתם רוצים שנגיד, שנתעסק בו, מוזמנים לשלוח לנו את הסיפורים שלכם, כל הדברים האלה, פשוט דברו איתנו. אנחנו נשמח. וזהו, אנחנו נמשיך לפרק ב'. ותודה רבה שצפיתם. ב-15%, הפודקאסט שבו אנחנו חושפים את מאחורי הקלעים של חיי המלצרים. אומייגאד. אומייגאד. מחיאות כפיים לסוף הפרק.